בצל אוכל פה. שמח את החלק בבצל. אז אנחנו בפרשת צו. הלכות הראשונות כבר למדנו בעל פה. צריך לבדוק לאור נר אחד של שעבה. יש פעמים לשים את המים עם המלח בשבת? לשים מה? את המים עם המלח בשבת. לא עשינו בשיעור, מישהו אמר, כאילו, אחים ומישהו אמר, לא יודעת מה הבעיה עם זה. כן, עושים את המים עם המלח. לא עושים מי מלח. לא עושים, אבל יש... כמו שהמשנה אומרת במסכת שבת, אין עושים הילמי. כמו לימו... לפחות, שעושים עליו מלח קודם כל. זה עוד עניין. לא לשים על מלח, על ירקות, מפני שנראה ככובש כבשים בשבת. אבל מה לימון שעושים? מה? אנחנו עושים לימון, שחות בראש, עושים על המלח. עושים עליו, בזמן ה... בסדר, זה כן. אבל הוא מתכוון לעשות הרבה ממלח. השנה זה יוצא בשבת. ביום טוב, בשנה שזה יוצא ביום רגיל, טוב, אוכל נפש, תעשה כמה שאתה רוצה. אבל אם אתה עושה מי מלח, לא עושים כמות גדולה של מי מלח בליל הסדר, מפני שזה נראה כאילו הוא הולך עכשיו לכבוש, נראה כאילו, הלשון של הרמב״ם זה, הוא רוצה עכשיו לעשות מזה עכשיו איזה עיבוד, ובעצם הפעולה שלו, אז הוא צריך להכין כמות קטנה. אז יכין בצלוחיות קטנות, כמה, זה גם ככה רק מטבלים בזה. מי שעושה מי לימון, אז צריך לשים לב שיהיה יותר מים מאשר המיץ לימון. בגלל שכל הסיבה שאנחנו עושים את זה, זה בשביל שנגרום שיהיה פה טיבול במשקה. והטיבול במשקה יגרום לנו שאנחנו צריכים לטול ידיים. אם זה טיבול בלימון, מפירות לא צריך לטול בכלל, לא צריך לטול ידיים. אבל מותר לי למזג אותם על השולחן. מה? מותר לשים קצת מלימון וגם מים, להוסיף את זה על השולחן לתוך הקערה של המי לימון. אבל שיהיה יותר מים מהלימון. שני שליש מים, שליש לימון. והסחיטה של הלימון על המים אסור. והסחיטה של הלימון תהיה לפני, בעצם, לימון אפשר לסחוט. אבל גם על זה. לימון אפשר לסחוט, גם על זה. תפוזים לא, אבל לימון אפשר לסחוט. ביד כמובן. ביד, כן, ביד. לימון אפשר לספור. אם זה אחד משבעת המשקיעים, אז צריך לטול ידיים. אבל אם זה לא אחד משבעת המשקיעים, אז לא צריך לטול ידיים. אבל לימון, אם אתה סוחט אותו, אסור לך לשים את היד למטה. בשביל הגעים אתה עושה, למה זה גורר? מה אתה עושה שם? שלא ידוע לך. אתה סוחט אותו ככה, ואז הגעים משאר לך, ואז אני צורך למטה. מי אמר שזה בורר? לא, למה היד שלי נהייתה מסננת? כן, מסננת. איך? עשית הסבת מקצוע? למה? אבל המטרה שלך צריך לגעני. איך? המטרה שלך לברור. אני לא, זה לא בורר. מה? זה לא בורר. מה המטרה שלי? המטרה שלי שאני אשחט, עושה פה, הגרעינים נופלים. אני נופל מאליו, לא צריך פשוט. לא, אבל אם יפול, אם יפול גרעין, תחזיק אותו. אני לא מחזיק, אני שם את הידיים שלי ככה בצורה רפויה. כן. מה שעובר עובר. מה שעובר עובר, מה שלא עובר לא עובר. אוקיי, מה שלא עובר, אם עובר, אני לא עושה כלום. אבל אתה תעשה. מה אני עושה? אני לא עושה כלום, למה עושה? המטרה שלך זה לגרור. למה? המטרה שלי בהנחת היד, אני מסכים. אבל הפעולה, אני עושה פעולה פה או לא עושה פעולה? זה לא כמו שאתה לוקח. לא כמו שאני לוקח כלי מסננת וסוחט, ואז המסננת עושה את הפעולה. זה כלי המיועד לזה. היד לא מיועדת בשביל לסנן גרעינים של לימונים. היד מיועדת, לעשות הרבה דברים. הרב, אם זה נהוג היום... מה? אם זה נהוג היום שאתה יודע, כל השמי שמשלים את המהר, אתה יודע, בהם שנייה אחת ככה, לוחצים, ואז כאלה גרעינים ככה נשארים למלא יד. כאילו מגיעים לזה, באים ודו שהיד שלהם מיועדת לסינון. היד מיועדת לסינון? כן. מה, זה המשך שתימי בראשית, כך כברון? לא, הוא קבל עצמו, הוא בתוך שף, הרב, הוא בתוך בשלן, הוא, אתה יודע, הוא יודע שהוא עושה... מה שאני אומר, אם הוא בשלן, אז הוא עלול אם זה אדם בצורה חד פעמית עושה ככה, אז הוא עושה ככה, אבל הוא לא יעבור, לא יעשה משהו. אבל כאן, הוא עלול להוציא בידיים גרעינים. אם מראש מפריע לו והוא ילך להוציא את זה, אז זה... אבל לסעוד בחג מותר? לימון. גם בשבת. לימון בלבד. זה בשבת. כן, מה זה בשבת? גם בשבת. לא, אל תסובב.
מסובב עליו, כי זה עובדה עובדין די חול. זה צורה של יום חול, שבן אדם עושה ככה ביום חול. מה? נכון? לא כל מה שאני עושה ביום חול אסור לעשות בשבת. גם אני אוכל. אני אדבר על שבת, יותר חמור. אבל יום טוב, איסור סוחט ביום טוב, בסוחט פירות זה כמו שבת, אין הבדל ביניהם. אסור לסחוט תפוז גם ביום טוב. מותר לסחוט גם בשבת אחרי. לא, לסחוט תפוז רק על אוכל. רק על אוכל. יש לי תפוז. איך אתה סוחט? איך אתה סוחט? ביד, על התפוזים, על הסלט פשוט, רק ככה. ובזה אין הבדל בין יום טוב לבין שבת. גם בשבת, אז מותר לי לסחוט תפוזים על ה... גם לתוך האוכל, גם יהיה מותר. כל הבעל האוכל כאוכל דם. כמו שעשה את זה כמו שעשה. הסחט את העין, כשאמר לדם זה היה ביד. כוס, לא? בתוך כוס אסור? מה פתאום? בשבת? מה פתאום? רק על אוכל. רק על אוכל. יום טוב? סוחט, אין הבדל בין שבת לבין יום טוב. אותו דבר. אותו דבר. רק על אוכל. לימון, פה ופה יהיה מותר. כי זה דרכו. מה זה דרכו? דרכו להיסחט לימון, לא אוכלים אותו כמו תפוז, או פורסים אותו לארבע אוכלים אותו, בשביל תעשה כאלה את הקליפה. דרכו להיסחט, זה החיים של הלימון. נו, גם ענבים דרכם להיסחט. לא, ענבים אתה אוכל אותם ככה. אני מדבר כשאסור לסחוט, אז למה אסרו? זה טיב הענבים, האיסור שלהם מהתורה, למה? כי מהתורה, זה גנך ויצהריך. תירושך ויצריך, תירוש. אתה משבח אותו, זה השבח שלו. כן, הוא עולה דרגה. לא, נראה לי בגלל פרוע עם הסיפור, זה חיצוני. מה זה קשור? מה קרה עכשיו, אנחנו צמודים לפסח, אז נכנס לך פרוע לראש. זה חלק מהארבעת כוס אדומי. שמזכר שם ארבע פעמים כוס. הסיבה היא, מרן בבית יוסף, בסימן שין כף, מרן כתב, שכל מיץ שחכמים אסרו לסחוט פירות, אז כשאתה סוחט את הפרי, אז אתה יכול לשתות את המיץ כמו שהוא. סחט את הענבים, אתה יכול לשתות עכשיו מיץ ענבים. סחט את התפוזים, יש לך מיץ תפוזים. אבל לימונים, אין דרך לשתות את המיץ כמו שהוא. הדרך הוא לערב את המיץ ביחד עם דברים אחרים. ועל זה לא גזרו. ולכן מותר לסחוט לימון גם על כלי ריק. כי זה לא דומה לשאר הפירות, שהדרך הוא לשתות את המיץ כמות שהוא. אתה שחק מיץ תפוזים, שותה אותו כמות שהוא. עכשיו המיץ תפוזים דבר שהכל. כן. ועל הענבים שאתה שחק נבר שחור בפרי הגפן. רק על הענבים. הענבים השתנו למעליותה. בגלל שהענבים, אז הרי הגמרא אומרת שהיין מסעד סעיד. היין הוא סועד את הלב. אדם שהוא שותה קצת יין, הוא מרגיש תחושה של שבע. גם יין ישמח לבב אנוש, גורם לו לשמוח. אבל שאר הפירות, הגמרא אומרת זה זעה בעלמה, זה זעה של הפירות. אבל זה לא משביח, זה לא מעלה את היין, אתה משביח אותו. יין כשהוא נמצא בחביות, אז הוא משביח. הרבה יין זה עצמי. מה? הרבה יין זה עצמי. לא הרבה יין, כשאדם אוכל שותה מעט יין, הגמרא, התוספות שואלים. הרי הגמרא אומרת שרבה, בערב הפסח, רבה היה שותה הרבה יין. אז הגמרא שואלת, איך היה שותה הרבה יין? אתה אומר שיין הוא סועד את הלב. אז אם זה נותן לך תחושה של סבא, בערב פסח רבה היה שותה יין, אסור לאכול, בערב פסח אסור לאכול, כדי שיתכנס לפסח בתיאבון. ואם הוא שותה יין, אז זה ממלא אותו. אז הגמרא אומרת, נכון, אם זה קצת, אז זה באמת נותן לך תחושה של סבא. אבל אם זה הרבה, אז מי גרר גריר? אז הוא גורר לך את אהבת האכילה. אז רבה היה שותה הרבה, שלא הולך את הקופסה קצת. תלוי, מי שהקופסה שלו בן כך מסובבת, אז זה מיישר לו אותה. אז כן, עולם סך של שלושה שבע קיבל מזכור אותה, אני חדל. הוא היה נגדיל. הוא יכול להספיק לעשות כל הסדר.
נכון, אמר שהוא... רק עשרה שונה שנייה כבר אנחנו... לא שותים, לא שותים את עשרה שנה. יאין ביתי, זה לא... קשה. בלי אוכל, זה קשה מאוד. קשה מאוד. אני שתיתי שנה שעברה יין, כוס הראשונה, ולא כוס שיעור של חזון איש, כוס אגון. רגיל ככה, תגיד, 100cc, ככה. וכוס שנייה, היה קשה לי לשתות. כבר אמרתי על זה את האגדה, אז הייתי צריך לשתות גם את הכוס השנייה יין. אבל נשאר לי מהי כבר לא יאכלתי. מה שטוב שיש את האוכל בין לבין, אז זה מרגיע קצת. כוס הראשונה, אבל קשה, כי אתה מצור, לא אוכל. אבל זה טוב, היה, אתה פותח את השערים, תמונה, ואז נותן לך... עדיף לך יין לא מבושל. אבל משקל מה שיש אוכל, אתה יכול להכין את הבשר. תראו שערי טוב. לא, זה לא יין. מה זה לא יין? מה זה קורה? מיץ. מיצור, הטור בסימן רשע עם בית. זה רעב. יש עין בית, אבל גם ערב, הלכות קידוש, הלכות יין שם. אז הטור כותב, יין מבושל, רבו הדעות. יש הרבה דעות, הרבה מחלוקת ראשונים גדולה לגבי יין מבושל. אם יין מבושל קשר לקידוש, או שיין מבושל פסול. למה? האם צריך שהיין יהיה ראוי כמו שהיה יין שהיו מנסחים על גבי המזבח? ויין שהיו מנסחים על גבי המזבח, אסור שיהיה מבושל. אם זה מבו יין מבושל, אז הוא לא מנסה את הרבה מזבח, ומזה גם כן נפקה מינה שאם זה יין מבושל, אז אין בו משום יין נסך. יין שאינו מבושל, אז יש בו יין נסך. זה עוד נפקה מינה, בשביל זה אם אדם באים אצלו, הוא מתארחים על שולחנו, ויש כאלה בני המשפחה שהוא יודע שהם מחללי שבת בפרסיה, שישים להם תירוש, לשים להם יין מבושל, כי מחלל שבת בפרסיה זה בעיה של יין נסך. הוא עושה יין נסך. אתה שים לו תירוש, או יין מבושל. יין מבושל, אין בעיה. עכשיו, הטור למסקנה, לדעת השולחן ערוך, יין מבושל כשר לקידוש. מרן חזר על זה, גם ברש עין ב' וגם בסימן תף עין ב', ללכות פסח, ללכות ארבע כוסות. אז יין מבושל כשר לקידוש, כשר לכתחילה. הרמב״ם אמנם פוסל, הרמב״ם אומר שצריך שיהיה יין שראוי לניסוח על גבי המזבח. יין מבושל, פסול. אז לדעתו יש עניין, יש מהדרים לקחת לקידוש, לפחות שהכוס הראשונה תהיה יין לא מבושל. זה הידור, אבל כל זה בתנאי, זה הידורים. וכל דבר כבר אמרנו כמה פעמים, שאדם ידע מה ההידור ומה עיקר הדין. אם אתה יודע שזה מסובב אותך, וזה יגרום לך אחר כך לכאבי בטן, ולא תוכל לעשות אחר כך את המצוות כמו שצריך, אז זה חבל, זה לא טוב. השנה שעברה, שתי כוסות הראשונים שתיתי יין, שתי כוסות האחרונים שתיתי מיץ ענבים. בסוף הסדר, כבר פחדתי, הרגשתי לא טוב, הרגשתי בחילות, כבר הכנסתי לספק, אמרתי, בן אדם שאכל כזית מצה והקיא, אז השם ישמור, לא יצא, אם זה יתעכל, יצא את החוות המצה, אם לא, לא יצא את החוות מצה. אמרתי, עכשיו באחד בלילה, שם עוד פעם תאכל מצות, לברך על אכילת מצה, לא לברך על אכילת מצה. מי צריך את הספקות האלה עכשיו? יש עדיין פסגור. לא, לא הלכתי לישון כי פחדתי, זמן השכיבה, לא טוב. האוכל עומד, גם אוכלים הרבה. לא טוב, לא, אז בשביל זה, מה נתי לקח? מי שלא יודע. אם זה קשה, מה זה? אם אדם לא יודע אם יהיה לו קשה או לא יהיה קשה. אתה יודע, אני מכיר את עצמו, מה? לא מכיר את עצמו. אדם שרגיל לשתות, נעשה, מה לא מזיק. אתה נעשה. זה לא רגיל לשתות, תעלו להזיק. לקח קושי. לשתות רוב קושי. זה לא מזיק, שתראה. 90cc, זה לא כל כך. אולי שאתה רגע. הבטן ריקה. מי שרגיל לשתות יין, זה לא בסדר, לא שום דבר. מי שלא רגיל לשתות יין, זה משפיע, משפיע מאוד. היה פעם אחת, ראש השנה אחד, שהתארחתי בבית של אחי, והוא נתן לי יין ביתי שהוא עשה, יין מתוק. לא יין יבש, יין מתוק. זה אוטומט זה עובד, זה מיד. טוב, ראש השנה. הגעתי הבית, אחרי ראש השנה בבוקר, עשיתי קידוש, שתיתי רביעית. אחרי זה עשיתי מיד המוציא. באמצע הסעודה, קמתי, לא יכלתי, לא יכלתי לסבול את הכאבי בטן שהיה לי מהיין הזה. זוכר, הלכתי ככה ברחובות של בני ברק,
בשביל להירגע מהכאבי בטן. כאבי בטן חזקים מאוד. מה זה רביעית של יין, רביעית. אבל הבטן ריקה, אני לא רגיל לשתות יין. אז זה... מי שלא רגיל וזה מזיק לו... צריך לעשות פוסט ללגימת יין. אבל בלי לסדר זה לא עוזר לגימה, צריך רביעית. אבל איזה זמן, זאת אומרת... אמנם בתשובת הרשב"א כתב, אתה שומע אביאל, הרשב"א כתב, מי שהיין מזיק לו, צריך לדחוק את עצמו או לא צריך לדחוק את עצמו? אז הרשב"א אומר, הנה יש לנו מעשה רב, הגמרא בנדרים, כולם יודעים, הגמרא מספרת על רבי דבר אלעאי, שהוא מפסח עד שבועות, היה קושר את הראש שלו במטפחת, ברוב הכאבי ראש שהיה לו, מהארבע הכוסות שהיה שותה. אז הוא, יותר מחודש, חודש וחצי, היה לו כאבי ראש בגלל ארבע כוסות. טוב, אז היה שלהם היה חזק, חבל על הזמן. בסדר, מה זה משנה? אבל הם גם היו רגילים לשתות. מה זה משנה? הכל ביחס. אז רבי יהודה תגיד, לא היה רגיל לשתות, אז היה עושה לו כאבי ראש. אבל אתה שואל אם אדם צריך לדחוק את עצמו לשתות יין או לא. הנה אומר הרשב"א, אדם צריך לדחוק את עצמו. רבי דבר אליי, דחוק את עצמו. מה? הוא היה חסיד. תגידו יותר טוב, תגידו יותר טוב. תגידו משהו יותר טוב. חילוק פשוט. למה זה לא דומה? למה היום זה לא דומה לרבי דבר אליי? רבי דבר אליי, לא היה לו יין. היה זה מה שיש. היום יש לך יין, יש לך תירוש. למה אתה חייב לשתות דווקא יין? הוא שואל אם אדם צריך לקיים ארבע כוסות או לא. די שתקיים ארבע כוסות. תראה, גם רבי דבר אליי דחק את עצמו. אבל אדם שיש לו גם תירוש וגם יין, והיין, והיין יזיק לו. האם יש לך תסכל שהוא מזיק לאנשים? איך? אז התירוש מזיק להם לאנשים. סכל, יש כאלה אנשים, נכון? יש כאלה שזה מזיק להם. מה שאשתי מתירוש משתכרת. היא שעולה לה סוכר והיא... לא טוב? נכון, אז קודם כל צריך לקנות כוס קטנה מאוד. לא, יש... תורי. כוס קטנה מאוד, ולשתות רוב כוס. גם ביין יש סוכר. בדיוק. לא, יין רגיל יבש? יין יבש? יש לו סוכרים, לא בכמויות של רושש. זה כן. אני רוצה לצאת, ברגע רמה מסוימת, יש לו קצת סוכרים. יין אתה לא לשתות, אבל יש לו את הבטיחות שלו. תלוי יש מסוים, כן. אם אני שתי ארבע כוסות של יין רגיל, כל חול המועד אני לא יצא מהבית. לא, אבא שלי עליו שלום, שנה אחת בא שם על השולחן את היין שלו שהוא עשה, אמר שום תירוש שום דבר, אתם שותים רק את היין הזה. אנחנו שותים בכוס אחת ושלושת הכוסות האחרים הוא היה לבד. זה היה כזה חום כזה. טוב, על זה כל אחד חכם עליו בראשו, כל אחד הסתכל מה היה בשנים קודמוניות, מה היה בשנים שעברו, לפי זה יחליט. לפי מה היה בפורים, כמה הוא שתה, כמה זה קורה, הספיק לו. נכון. החליטו לעשות כוסות קטנים גם. ודאי שהיו כוסות קטנים, ודאי שהיו כוסות קטנים. אני לא כוסות קטנים, אתה שותה בכוס בחודש נפת פעמי, אז אם לא יוצא. ואתה... פחות. רביעי זה פחות מהכוס הזאת. מה, זה חצי צריך להיות. קאסה. יש לי כוסות קריסטל. פחות מהכוס הזאת. כמה יש פה? יש פה שמונה, לא, זה יותר. זה קרוב ל... זה 180. זה 180. חצי מזה. יותר מפי שתיים. חצי מזה. כן, יותר מפי שתיים. שתי כוסות. 81 זה כבר רביעי. אם אתה שותה רוב כוס, תשתה 75, 70, זה כבר רוב כוס. זה לא הרבה בכלל. זה לא הרבה. אחרי זה ישתה קצת כוס תה. יגיע לו קצת את הבטן. יכול לשתות, כוס תה יכול לשתות. גם אחרי שמזגו כוס שני, הרב עובדיה אומר, גם חכם בן ציון, אם בזמן ההגדה הוא מרגיש כבד, רוצה לשתות כוס קפה, כוס תה, בשביל לשמור על הערנות ולהיות, לשמוע את הסיפור ואת ההגדה, אז יכול לשתות כוס תה, כוס קפה, יכול לשתות. אשכנזים אמנם מחמירים בזה. הוא שיקח מעמד טיפול. מה, ירדים אותו יותר מהר או יעורר אותו? זה יעזור לו, זה סטור, זה צריך ללמוד. הקפאין מוריד את האלכוהול. כן? אז אם הוא שותה תה חזק, או קפה, זה מרגיע קצת את ה... שחרר לו, שחרר לו שם את הזה. אבל אם אתה משקשק את הכוס, גם אתה קצת מורג שהאלכוהול זה כאילו. כן? כן. כל פעם אנחנו מגלים עוד כמה סדות. לא, אתה לוקח כוס גדולה יותר. אני מתקן. יש לך אפשרות לסובב את זה. זה כוס סירובי. יש עידוש של האלכוהול. אבל נכון, הוא צודק.
הרי לכתחילה צריך שיהיה כוס מלא. בדיוק. אם הכוס לא מלאה... לא, תעביר. נכון. אחרי שאתה גומר, אתה לוקח את הרגימה הראשונה מהברכה, תעביר את זה לכוס הזאת. לא, מה זה עזר? אני רוצה את עכשיו, על אותה כוס שאני מקדש, ממנה תשתה. נו, מה הבעיה? אז לפני הקידוש, תשקשק אותה בכוס גדולה. אני שם בדיקנטו. יש לי כזה בקבוק מיוחד כזה, שטח פנים לחר. ואז הוא מתחיל... אז שם אתה... לפני שבאת לבית הכנסת. שם אותו כבר, שבאת ברור פנימה, ואז הוא מתחיל להתחמצם ולהירגע יותר. אז הוא עוזר שם, שמה עושים אותו בקבוק? עד שהוא עושים מכולם, אני קצת משחק איתו, קצת יש לי... קצת עוזר, כן. לכל יין? יין של יין יבש. כן, כמובן. אתה מבין כאלה סוד את השכנים? כן. תגיד, יש דבר כזה, החיוב על יש... אין לחם. אתה צריך ללמוד תורה, שאתה נרדם, ואתה אומר לסדר? בליל הסדר, עד שתחטפנו שינה. עד שאתה ממש נרדם ככה. עד שתחטפנו שינה, כן. עד שתחטפנו, להרגיש תנומה, שאתה... לא, אני נרדם. זהו. שבבוקר ימצא את עצמו, מה זה? בית הסלון. אבל תשאל בהסיבה. ילבש פיג'אמה לפני כן. כן. כבר יהיה מוכן לשינה. ו... בשמע ישראל, תמיד אני רואה את זה, הרי, הרבה פעמים, באמצע השנה, אני לא זוכר שהלכתי לישון. בבוקר אני מתעורר, אה? כשאתה נמצא בזה, אתה לא שם לב, לא. כבר אתה קם, בלי לזכור ש... יש בזה איסור, שאתה ישן בספר פתוח. מה? יש בזה איסור. לא, מה זה? ליל שימורים אולי השם, זה לילה משום מה רובה מן המזיקים. אין מזיקים בלילה הזה. אלא מה יש בעיה לשיר ספר פתוח? סתם ככה? זה לא טוב. כתוב שיש מלאך ששומר דפים. שכשבן אדם מניח את הספר פתוח ויוצא, מביא לי שריחה, אז הוא משכיח ממנו את תלמודו. אם הוא מריח את תלמודו פתוח. אבל חבורה אפשר שזה נפתוח. כן, כי יש עוד מישהו שנמצא שם, אז הוא שומר בו. אבל סתם ככה, בן אדם שמשאיר את הספר פתוח, שולחן ערוך מביא את זה ללכות ספר תורה, שכשסופר כותב ספר תורה, אם הוא יוצא, שיפרוס מפה על הספר, שלא ישאיר את הספר גלוי. למה? יש מלאך שממונה שהוא שומר דפים. למה הוא לא יפתח איפה הוא היה, הוא יסתכל. הוא יסתכל. לא זה, אבל יש ככה ממנו תלמודו. משקח תלמודו. אבל מה זה קשור לספר תורה? זה כתיבה, זה ספר. גם ספר, ספר קודש. כתוב בתהילים, זרע יעבדנו, יסופר לאדוני לדור, יבואו ויגידו צדקתו, לעם נולד כעשה. הרבה מתחבטו בפירוש של הפסוק הזה. הגאון הנציב, הנציב מוולוז'ין, זה הסיפור הידוע, שכשהוא בצעירותו, הוא היה ממש בכישרונות נמוכים מאוד. והוא התעקש מאוד, ישב בשקידה, בהתמדה, עד שעלה ונתעלה, ונהיה הגאון הנציב, הגאון הנציב, רבי נפתלי צבי יהודה ברלין. מה הוא היה? ראש ישיבת וולוז'ין. ראש ישיבת וולוז'ין היה. אז הוא מפרש שכשאדם מספר על הניסים והנפלאות שהיו בזמן 3,000 שנה, מספרים, וכך הרבה ניסים ונפלאות היו, אותו הדבר, אנחנו מספרים, ויראו אותנו המצרים, ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה. אז יבוא מישהו ויגיד לך, טוב, תראה, ברוב דברים לא יחדל פשע. כאילו, בטח אתה מכניס פה כל מיני דברים שלא היו ולא נבראו. איפה אתה להשתע את זה? אתה אומר שבעצים, באבנים, ירד דם, ירד זה, או שהמצרים היו, אני יודע מה עשו לנו. הוא אומר, כן, כל זה טוב ויפה. אם היו לנו סיפורים רק פעם, אבל במרוצת הדורות לא היה יותר שום סיפורים. לא ראינו את האכזריות של הגויים כלפינו, ולא ראינו את הניסים, את האותות והמופתים שהקדוש ברוך הוא עשה לנו. אז יכלת להגיד, טוב, פעם היו דברים. לפני 3,000 שנה היה משהו, היה סיפור. אני מסכים איתך, היו במצרים. מה היה וכמה, כמה הרעו לנו, כמה שעבדו בנו, כמה ניסים נעשו בפועל, זה עוד היה מישהו... שהיה יכול לבוא ולהתווכח פה על האמונה. הוא אומר, אבל כשאתה מסתכל ואתה רואה את הניסים הנפלאות שהקדוש ברוך הוא עשה בכל דור ודור, לא רק בדורות האלו, גם בדורות האחרונים, כשאתה רואה את האכזריות של הגויים כלפינו, גם בדורות האחרונים, לא מה שהיה אז, נו, אז אלה צאצאים של המוחמדים ההם.
אלה צאצאים של הגויים הרשעים האכזריים ההם. ממי הם קיבלו את זה? מאיפה זה? זה עבר בגנים מהאבות אבותיהם. אז אם היום מרעים לנו, אם היום הם נכנסים לבתי כנסיות, השם ישמור, ועושים שמה, ולא מרחמים, לא על ילדים, ולא על נשים, ולא על זה, והורגים במיטות משונות, אז קשה להבין מה שאז המצרים היו עושים לנו. מאיפה הם באו אלה? לא ממצרים? לא, זה לא המוסלמים אז. זה גלגול שלהם. אז אתה עכשיו מבין מה זה, ויראו לנו המצרים ויעננו? אלה, כל אחד היה שם עם סכין, כל אחד שם הרגו. כל כך קשה להבין שהם תפסו אלה, שזרקו אותם ליום? מה? אם היה להם יכולת היום, הם לא היו עושים את זה? שחס ושלום? היו עושים את זה. בגלל שהיהודים טיפשים. היהודים לא היו טיפשים, היו עושים את זה. מה? היהודים שלנו של היום הם טיפשים, לא כמו פעם. פעם היו תמימים, היום יש להם סכר, אבל הם טיפשים. מה זה ערבי, דבר כזה, בזמזים עליו. היום אני במקרה, הלכתי לבקר את הרב שרביט, שיהיה בריא, שהשיעור יהיה לרפואתו, ומשתוק לך. בחולים. אז ראיתי, היו מחבל שם, במיטה. ארבע מפתחים סביבו עם נשקים, והוא קשור עם מזיקים בתוך המיטה, מחבל. כמה כסף עולה ארבע מפתחים כאלה שצמודים אליו? בבית חולים. יותר זו כדור בראש. לא יודעת שנותנים לו כדור בראש או איזה רן, מטפלים בו רופאים, ואלונקאי סוחר אותו וכל זה. זה לא תקשור. אנחנו בגלות עדיין, חביבי. אני אמרתי, אם היו גם עוד זוג דתיים מתנחלים עברו, וגם דיברו על השיחה הזאת. לא חבל, כל הכסף שזה מושכן, בן אדם כזה, ארבע מפתחים עם נשק, ועוד אחד סוחר אותו. צריך אחד. אה? צריך רק מפתח אחד. ארבע. זה רק אחד, ותן לו כדור, וזהו? מה צריך לך? הסיפור עוד לא נגמר, זה בסדר. הסיפור עם היה לו נראה לה נגמר. טוב, חלה לא מוסרי. משהו אחר. זה חייל ש... שרק מחבל שבא וביצע פיגוע, בגלל שהוא נטרלו אותו כבר, הוא כאילו לא יכול לעשות פחד שהוא התפוצץ. אמר שהוא פחד שיש לו אולי חגורת נפץ, ממש לא זורג אותו. ירה בו ורג אותו. ומאז, כבר מיום פורים... אתה מדבר על הסיטואציה של החייל. עד עכשיו הוא הולך לחקירות, ומה עכשיו, וכל החדשות מדברים עליו, וכאילו... עד היום. על החייל הזה שהרג, כאילו... רוצים להכניס אותו למוסר העולם. שהמחקר... זה לא מוסרי לפגוע. הוא יצא והרג אותו. עד היום הוא נשפט על זה שהוא הרג אותו. איזה? יאללה, אבל יוצא זכאי, הוציא אותו מזה, זכאי. שנתה, הוא שוחק את הלבינה, לא יודע, לא רואה שם. שבנהלם יצא לך. זרע יעבדנו, יסופר להשם לדור. יבואו ויגידו צדקתו לעם נולד כעזה. זאת אומרת, שאנחנו מספרים, יסופר להשם לדור, תספר על הדור ההוא, על הדור של יציאת מצרים. תספר כמה הרעו לנו, כמה התאכזרו כלפינו. תספר כמה ניסים ונפלאות הקדוש ברוך הוא עשה. יסופר להשם לדור. אתה יודע איך אתה יכול לספר? יבואו ויגידו צדקתו לעם נולד. יגידו את הצדקות שהקדוש ברוך הוא עשה פה בעולם הזה. לעם נולד, כמה דברים טובים השם עשה לנו. לעם נולד. ואז תאמין כי עשה את כל הדברים האלה, את כל האותות והמופתים עליהם. נזכה בעזרת השם לשעות. מעגלה ובזמן קריב. ברוך הדבר לעולם.